הערב. עד מדינה נגד נתניהו. ניר חפץ יעיד נגד נתניהו ורעייתו בתיקי המתנות, 2000, בזק ופרשות חדשות שטרם נחשפו, ויעביר הקלטות מפלילות. האם אתה הולך לחתום על הסכם עד מדינה? ההסבר של חפץ לחתימה על הסדר עד המדינה, עידן נתניהו הסתיים. מיד פרטים חדשים על עדותו שתפליל גם אתמול ידיעות אחרונות, נוני מוזס. אני לא מתרגשת מידי מדינה, אני לא כמוכם תולה כל אחד בכיכר העיר. מוטי גילת מפרסם, חפץ נשבר לאחר שהחוקרים הציגו לו עדויות שלפיהן בני הזוג נתניהו מפילים עליו את התיק. מיד הפרטים. מגיע לנו מדינה עם ראש ממשלה בלי ידי מדינה. גילויים חדשים, המסמכים שחושפים, כך הפך חפץ לאחד האנשים החזקים בליכוד. הערב, משדר מיוחד מהאולפן ומלהב 433. פגישת נתניהו-טראמפ. בצל ההתפתחות בחקירה, נתניהו נפגש לפני זמן קצר עם הנשיא בבית הלבן. קואליציה במשבר. כחלון במסר חריף לשותפות בממשלה. אם התקציב הזה לא יעבור עד סוף המושב, אני לא רואה איך אוכל להמשיך לתפקד כשר אוצר. מחאת פרס ישראל, מיוחד. 4 זוכות יוצאות נגד הדרת נשים מהפרס היוקרתי. משהו מאוד פגום בדרך שבה יש בחירות לחתני וקלות הפרס. וגם מהערב, סדרת כתבות חדשה של רועי שרון, אוי המרגמות. אוי המרגמות, אוי המרגמות, חבר'ה על הכיף, הקרבה שהן זונות. השינוי שעבר צהל, כך נעלמו המילים הגסות והסקסיסטיות מהמנוני הלוחמים. אני חושבת שחייל שישיר היום, אנסנו עוד אחת קצינה, ירגיש שזה מוזר, שזה לא בסדר. חדשות הערב עם גאולה אבן סער. ערב טוב ושלום רב לכם. אחד האנשים הקרובים ביותר לבני הזוג נתניהו הופך היום לעד מדינה נגדם, עד מדינה שלישי בתיקי ראש הממשלה, וכל זה קורה כשנתניהו נמצא בוושינגטון, שם הוא נפגש לפני זמן קצר עם הנשיא טראמפ. אנחנו מיד נהיה באולפן המיוחד שלנו בלהב 433 עם אמיר בר שלום ורועי ינובסקי, מחוץ לביתו של ניר חפץ ידווח רום ליאור. בבית הלבן נמצאים נתן גוטמן וגילי כהן, בכנסת עם התגובות הפוליטיות זאב קם ומיכאל שמש, וכאן לצידי באולפן הכתבים והפרשנים מוטי גילת, יואב קרקובסקי, תמר אלמוג, מואב ורדי. אנחנו מתחילים עם פרסום ראשון שלך, מוטי גילת. מה גרם לשבירתו של חפץ? מה גרם לכך שהפך לעד מדינה נגד בני הזוג נתניהו? המשטרה התעקשה לחקור נתניהו לפני הנסיעה לחול, ובחקירה של חפץ במהלכה הציגו לו את טענות בני הזוג נתניהו. כשהוא רואה, מבין שמגלגלים את האשם לפתחו, והוא יהיה פה... שהם מפילים עליו את התיק? מפילים עליו את התיק, הוא מקבל החלטה, בעצה אחת עם פרקליט חדש, אני מניח שזה יתגבש עוד לפני כן, אבל הקו ששבר אותו, זאת הייתה הנקודה, זה היה הקו שהחליט לחצות אותו, ולשתף פעולה עם המשטרה, ולחתום על הסכם עד מדינה. תודה רבה לך, מוטי. עכשיו אנחנו איתכם, אמיר בר שלום ורועי ינובסקי בלהב 433. צריך לומר, ניר חפץ לא נמצא שם עכשיו, אבל מה הוא יכול לתת את זה אתה יודע, רועי ינובסקי. אמיר, אנחנו איתכם. כן, רועי, צריך לומר, ניר חפץ היה כאן הבוקר, את העדות שלו הוא לא ייתן כאן ב-433, אלא במקום אחר, זה ייקח כמה שבועות, ואתה מפרסם הערב את... בוא נגיד חלקים מתוך העדות של ניר חפץ, מה שהוא הולך לומר במשטרה, וזה בפרשיות אחרות גם. כן, כן, תראה. הוא מעיד בתיק 4000, הוא מעיד גם בתיק 1000, את זה אנחנו יודעים, אבל הוא מתחייב גם למסור מידע קריטי בתיק 2000. השיחות בין נתניהו לנוני מוזס, והמידע הזה מפליל לא רק את נתניהו, גם את נוני מוזס. למה אני מתכוון? ניר חפץ עבד בעבר גם בידיעות אחרונות עד שנת 2009. אחד הדברים שעלו בחקירה ב-2009 הוא דיל שנרקם כבר אז בין נתניהו לידיעות אחרונות למוזס, ולפי אותו דיל שנרקם אז ב-2009 ויחסיק כמה חודשים, הייתה איזושהי הפסקת אש בין נתניהו לידיעות אחרונות, ובתמורה ישראל היום הקפיא או לא התחיל
להפיץ מוספי סוף שבוע. הדיל הזה נרקם, הוא היה בחקירה בתיק 2000. חפץ מתחייב למסור במידע מפליל גם נגד נתניהו וגם נגד מוזס, שקשור לאותו דיל שנרקם אז. אני אזכיר, הוא עבד תחת מוזס, ואז באותה שנה התחיל לעבוד תחת נתניהו. הוא מתחייב בראשי הפרקים להעביר מידע גם בנושא הזה. כלומר, יכול מאוד להיות שזאת בדיוק החוליה שחסרה למשטרה, נאמר את זה, להוכחת מתן שוחד וקבלת שוחד. כן, כן, בתיק 2000 בין נתניהו לנוני מוזס, ואני חוזר, המידע שהוא נותן מחזק את הראיות נגד שניהם. בואו נראה את הכתבה שהכנת על היום הדרמטי הזה, צריך לומר, בחקירות ראש הממשלה, עם חתימת הסכם עד המדינה עם ניר חפץ, הנה. אין דרך אחרת להגדיר זאת. מכל הבחינות, ציבורית, פלילית ופוליטית, מדובר בלא פחות מרעידת אדמה. אחרי שמנהל הלשכה ארי הרו חתם על הסכם שחיזק את הראיות נגד נתניהו בתיקים 1000 ו-2000, ואחרי שאיש אמונו שלמה פילבר הפך לעד מדינה נגדו, היום חתמה המשטרה על ההסכם המשמעותי ביותר בחקירות ראש הממשלה. האיש המקורב ביותר לבני הזוג נתניהו בשנים האחרונות, איש סודם, חצה את הקווים והפך לעד מדינה חוצה פרשות. אנחנו מקווים שבית המשפט המחוזי יהפוך את ההחלטה ויורה על שחרורו של ניר חפץ ממעצר לאלתר. המגעים נוהלו בשבוע השני של חפץ במעצר ובחשאיות מוחלטת, בלי ידיעת עורך דינו ירון קוסטלית. ללאב 433 הוזעק עורך הדין אילן סופר. זה שניהל רק באחרונה מגעים להסכמי עד מדינה בתיק הצוללות ובפרשת ביטן. אמש הושגו הסיכומים, וכבר הבוקר הגיע חפץ למסור עדות ראשונה. ראיתי אותם, ראיתי את כולם. אף בן אדם לא יושב בכלא עבור אדם אחר. חפץ יקבל חסינות מלאה מהעמדה לדין. הוא לא יישא עונש מאסר, לא ישלם כנס, ובתמורה ימסור הקלטות ומסרונים המפלילים את בני הזוג נתניהו, ויעיד בתיקים 1000, 2000 ו-4000. לא תוכלו לסמוך, לא על המזכירה האישית המלווה אתכם עשרות שנים, לא על הנהג הצמוד הנאמן, לא על העוזר האישי, ובוודאי שלא על נותן השוחד או המתווך לשוחד. ברגע האמת, כל אדם שפשע יחד עמכם, או שהיה מודע למעשיכם, ותמיד יש אנשים כאלה, יכול להפוך לעד מדינה נגדכם, שכן תמיד בעיניו, או כמעט תמיד, טובתו האישית והצלת אורו יקדמו לטובתכם האישית ולהצלת אורכם. ובכן, הדברים של פרקליט המדינה קיבלו היום חיזוק נוסף. חפץ הפך לעד מדינה אחרי שנים שבהן היה בן בית במעון ראש הממשלה, ולאחר שהמשיך ללוות את נתניהו גם אחרי שעזב את תפקידו. רק באחרונה תקף את מני נפתלי בתגובה שהוציא מטעם ראש הממשלה, ובה כתב שהוא עד מדינה עבריין ושקרן סדרתי, וכי הוא תופל להאשמות שווא על רעיית ראש הממשלה כדי למלט עצמו מאחריות על העבירות שביצע. בסביבתו של חפץ הסבירו היום, הוא לא היה מוכן לשכב על הגדר בשביל נתניהו או אחרים, הוא מעריך שעידן נתניהו הסתיים, הוא מעיד גם משיקולי טובת המדינה. אני לא מתרגשת מידי מדינה, אני לא כמוכם תולה כל אחד בכיכר העיר. כפי שאמרתי, גם בעבר אנחנו צריכים לאפשר לחקירה להתנהל באופן מסודר על ידי המשטרה. בסביבתו של ראש הממשלה תקפו, כשיש משהו לא צריך אפילו אין מדינה אחד. וכשאין, גם 1000 עדי מדינה לא יעזרו. המרוץ הבלתי פוסק אחרי עדי מדינה הוא ההוכחה הטובה ביותר שאין כלום ולא יהיה כלום. נתניהו צפוי לחזור ביום שישי מוושינגטון, ואחר כך צפויה המשטרה לבקש לזמנו לחקירה נוספת. הפעם הוא יצטרך להתמודד עם ראיות מפלילות שאותן מספקים 3 עדי מדינה. ומכאן אל וושינגטון, פגישת נתניהו-טראמפ, משם מצטרפים אלינו הכתבתנו המדינית גילי כהן ונתן גוטמן, שליחנו בוושינגטון. הפגישה הזו כבר החלה, היא עדיין נמשכת, אבל גילי, הוא בוודאי מתעדכן כל הזמן לגבי העדות של חפץ ומה הוא מסוגל לתת. הוא גם סוג של הבטיח שעוד יתייחס בהמשך.
נכון, גאולה. זו לפחות ההבטחה ששמענו מראש הממשלה נתניהו, כאשר שאלו אותו אם הוא מעוניין להתייחס בכלל לכותרות שמגיעות מישראל עד לכאן ועושות רעש גדול. אין ספק שזה היה הפיל שבחדר, לא איראן ולא יוזמת השלום של טראמפ, אלא דווקא כל מה שקשור לחקירות של נתניהו. ראש הממשלה מסמן בידיו אחר כך, ונחכה ונראה האם באמת הוא אכן התייחס לסוגיה הזאת, לפחות מול המצלמות. נתן, המפגש הזה מגיע לשני המנהיגים בתזמון די טוב, לא? בהחלט תזמון טוב, הזדמנות טובה להשאיר רגע בצד את הצרות, החקירות והבעיות, השעוריות, ולהתמקד בדברים אחרים. כדאי לציין אולי איזשהו מחווה או אמירה של דונלד טראמפ שיכולה מאוד לעזור לראש הממשלה נתניהו בנושא הישראלי-פלסטיני. הוא אומר, אפשר להשיג שלום, אבל הפלסטינים צריכים לבוא לשולחן המסע ומתן. אם הם לא יבואו, לא יהיה שלום. כלומר, זו בדיוק העמדה של נתניהו. הנשיא טראמפ מאמץ אותה עכשיו באופן פומבי. בוא נשמע קטע מהדברים. We are very close on trade deals. We are very, very close on military and terrorism and all of the things that we have to work together on. So the relationship has never been better. And Mr. Prime Minister, Mrs. Netanyahu, it's a great honor to have you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Mr. President, I've been here for nearly four decades with seeking to build the American-Israel alliance. Under your leadership, it's never been stronger. And the people of Israel see your position on Jerusalem. They see your position on Iran. They see your magnificent defense of Israel and the truth in the United Nations. And I, as Prime Minister, see something that you as President see, but others can't see. It's the extent of our intelligence and other cooperation in matters that are vital for the security of both our peoples. And Mr. President, I just want to say thank you for your leadership and thank you for your tremendous friendship. Thank you. Thank you very much. Are you going to come to Jerusalem for the opening of the... Thank you very much. I may. They have started, as you know, construction, and I may. We will be talking about that and other things. So you may come on May 12th? I may. We're looking at it. We'll have it built very quickly. A lot of people wouldn't be doing it quickly like that. We're going to have it built very quickly and very inexpensively. They put an order in front of my desk last week for $1 billion. I said, a billion? What's that for? We're going to build an embassy. I said, we're not going to spend $1 billion. And we're actually doing it for about $250,000. So check that out. Now it's temporary, but it'll be very nice. $250,000. Versus $1 billion. Is that good? Yeah. We're looking at coming. If I can, I will. But I'll be there again. Israel is very special to me. Special country, special people. And I look forward to being there. And I'm very proud of that decision. ומוושינגטון, חזרה אלינו, סמוך לביתו של ניר חפץ, נמצא כתבנו רום ליאור. רום, ואתה עם פרטים חדשים נוספים על מה באמת גרם לחפץ לגלות עכשיו שהוא בעצם פטריוט ישראלי ובשביל המדינה הוא הופך לעד מדינה. כן, גאולה, שמענו קודם בדיווחים הראשונים על כך שחפץ החליט לחתום על הסכם עד המדינה, גם כי הוא הבין שהעידן של ראש הממשלה נתניהו מאחורינו, וגם כי הוא רצה לעשות את זה לטובת האינטרסים של מדינת ישראל. אחד הדברים שאולי מסבירים את האמירה הזאת, אלו אמירות נוספות של חפץ למקורביו, ולפיהן ראש הממשלה נתניהו קיבל החלטות גם בעניינים ביטחוניים הקשורים למדינת ישראל, בהשפעה משמעותית מאוד של בני משפחתו ומקורביו, ובראשם ככל הנראה בנו יאיר נתניהו, החלטות שאילולי הלחץ שהפעילו עליו בני משפחתו, ייתכן מאוד שלא היו מתקבלות ולא היו משפיעות בדרך שבה הן השפיעו על המדינה. זו אמירה שאומר היום ניר חפץ למקורביו, והיא יכול מאוד להיות מסבירה את האמירות העמומות יותר ששמענו על העובדה שהוא חושב שעידן נתניהו הסתיים ושעליו ללכת להסכם עד מדינה כדי לסייע לאינטרסים של מדינת ישראל ולטובת המדינה. מאחורי הדבר הזה עומדת אמירה נוספת, ולפי ראש הממשלה נתניהו פעל גם בעניינים ביטחוניים של מדינת ישראל בהשפעה מאוד משמעותית של בני משפחתו. תודה רבה לך, רום. אז עכשיו הוא אזרח מודאג, ניר חפץ, אבל עוד קודם הוא שלט במסרים, בכותרות, לתקשורת, עוד לפני בחירות 2015. ואורן ארי חושף בפעם הראשונה מה קרה מאחורי הקלעים של מערך ההסברה סביב ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו, כשמבקר המדינה פרסם אז דוח על התנהלותם. הנה הדיווח. עד כמה ההשפעה והקרבה של ניר חפץ לזוג נתניהו הייתה גדולה, אפשר היה לראות כמעט בחולה בית.
הערב אנחנו מביאים בפעם הראשונה את ההתכתבויות שלו כמנהל הקמפיין לפני בחירות 2015. על הפרק באותה תקופה דוח מבקר המדינה בעניין הוצאות מעונות ראש הממשלה. והנה מסמך שהכין המטה בעבור חפץ שעמד בראשו. על הפרק, איך מתמודדים עם התקשורת. המשפחה לא הקפיצה את החשמלאי ביום כיפור. לכל נושא מהדוח, חפץ ואנשיו דאגו לתת כותרות שצפו להן. לדוגמה, מיס קלין, מספרת נתניהו, חצר ביזנטית, מופלטה החשמלאי ושרה, ארמונות נתניהו, צורכי המלך, ארוחה מלכותית. מול הכותרות הללו הוא קובע אסטרטגיה. מראה בלפור 3 ומצבו רחוק מאוד מרבתנות, ומיד דואג שהמסר יועבר על ידי עורך דין שמרון. כאילו זה ארמון ורסאי של לואי ה-14, זה לא. בסוגיית המבשלת והארוחות הפרטיות במעון הוא כותב במסמך הערה. בתקופת ניהולו של מני נפתלי הייתה יד קלה על ההוצאות וטוב שתקופה זו הסתיימה, ומיד מוסיף, קו לא טוב. בנושא צריכת מים עודפת של הזוג נתניהו בקיסריה בתקופת בצורת ומאיר, פוטנציאל נזק גבוה מבחינה ציבורית, לא משפטית. ובנוגע להתקשרות עם החשמלאי והוצאות משרד ראש הממשלה, הוא הוגה את הסיסמה, מדובר בזוטי זוטות וזוטי דברים. הגברת נתניהו לא עברה שום עבירה. בכלל, מדובר על נושאים שלא מגרדים אפילו את זוטי הדברים. הפתיח כולל בחובו מספר זוטי דברים. בכלל. לא היה צעד אחד בקמפיין שחפץ לא היה מעורב בו. הנה בטוויטר ובפגישה עם דידי הררי על הסרטונים, עם קומנדו הניו מדיה לפני עוד פעולה חשאית מעבר לקווי השמאל, ועם דוד שמרון בבית המשפט בעתירה נגד תרומות להפלת נתניהו. מאז הוא לא עוזב את הזוג נתניהו לרגע. הנה רק לפני פחות מחודש במסיבת עיתונאים של ראש הממשלה, אחרי פרסום המלצות המשטרה בתיק 1000 ו-2000, ומאחורי המצלמה הוא מסתתר מאחורי הווילון בזמן שנתניהו מדבר. זה כבר לא יקרה יותר. מהיום האיש הקרוב ביותר לזוג נתניהו הוא עד מדינה נגדם. אנחנו בטוחים שרשויות החוק ידעו להתעלם מהניפוח בתקשורת, ובסופו של דבר, כאשר יבדקו את הדברים, יתברר שלא, שמדובר באבסורד שאין בו כלום, ואפילו פחות מזה. תודה. כתבתו של אורן אהרון. איתמר אלמוג, פרשנתי לענייני משפט, אנחנו עכשיו איתך. זו עסקה חלומית עבור חפץ. נכון. לא יושב דקה במעצר עם פשפשים ובלעדיהם, וגם לא במעשר. מה הוא נותן בתמורה? אז חוץ מהפרשות הקיימות שעליהם דובר קודם, גאולה, מערכת אכיפת החוק מאמינה שהוא מוסר מידע שרלוונטי גם לגבי דברים שלא נבדקו או לא הבשילו עד כה. לדוגמה, הדברים שרום הזכיר של בדיקת תהליך קבלת ההחלטות, מעמד מאחוריו, יכולת שגם לכך הכוונה, בכל מקרה לא רק הפרשות שאנחנו מכירות כתיקי האלפים, אלא יכול להיות שמעבר לכך. אבל במקביל גאולה, תיק אחד כן עומד להיסגר, לא תיק של נתניהו. תיק 1270, אותו תיק שחפץ ויועץ התקשורת אלי קמיר נחשדו שהם ניסו לקדם מינוי של השופטת הילה גרסטל לתפקיד היועצת המשפטית לממשלה. התיק הזה, מוטי אומר כאן, חמור מאוד, אבל התיק הזה מבחינת מערכת אכיפת החוק נחלש עד כדי כך שמוכנים לוותר עליו. אוקיי, תודה רבה לך, תמר. עדיין לגבי ניר חפץ, כי מלבד את ראש הממשלה ורעייתו, ניר חפץ שירת אדונים ואינטרסים רבים, לעתים מנוגדים, יועץ תקשורת, עסקן, שתדלן, עורך, עיתונאי, סופר. עמית אומר עכשיו על האיש שהפך לעד מדינה, במדינה שלישי נגד ראש הממשלה. אחרי שסרקו במסקות ברזל גם את בעלה של שרה ומצאו את הסיגרים, אני חושב שגם בצד השני של המשוואה של המשפחה הזאת לא היה כלום ולא יהיה כלום. כך נשמע ניר חפץ חודש בלבד לפני שנעצר, אבל היום הוא כבר מוסר גרסה אחרת. חפץ החל לעבוד בסביבתו של נתניהו לפני כמעט עשור, אז מונה לראש מערך ההסברה הלאומי. אני מבין שראש הממשלה צפוי להגיע שוב בשעות הקרובות. כן, הוא יגיע מיד בצאת השבת, ויקיים פה תדרוך עם הגורמים המקצועיים. לאורך השנים בילה רבות במעון בבלפור, ושהה שם עד ימים ספורים לפני מעצרו, כשנתניהו כינס מסיבת עיתונאים להגיב להמלצות החוקרים נגדו. חפץ בעיניי, אם אני הייתי צריך למקם אותו אידיאולוגית, לא הייתי ממקם אותו באזור החיוג נתניהו וימינה. זאת הייתה ברית של אינטרסים, וכשיש ברית של אינטרסים, ויש אינטרס גדול יותר, קרי חקירות או לחץ כזה או אחר,
אז הברית הזאת כבר לא קיימת יותר. במקביל לעבודתו עם ראש הממשלה, ניהל משרד תקשורת פרטי והציג לקוחות במאבקיהם מול המדינה, כששימו לב מפעם אחר פעם הגורם המכריע. חפץ דברר לא פחות מארבע חברות בתחום הבריאות בתקופה שבה התנהלו מהלכים רגולטוריים להגבלתם, כשנתניהו מילא את מקום שר הבריאות. הוא שימש יועץ התקשורת של מכללת אורט הרמלין במאבקה מול המלאג, כשנתניהו עמד בראשה, יעץ להרקיע וקקל בקרבותיהם מול המדינה, כשראש הממשלה מהווה אחד מגורמי המפתח המכריעים בעניינם, ואלו רק כמה דוגמאות. חפץ בחר לעצמו לקוחות לייצגם, כאלו שעבדו מול המשרדים שבאותה עת ראש הממשלה היה אחראי על תפקודם, ודי בכך כדי להוות ניגוד עניינים מובהק. ממה שידוע, הוא אכן השיג את מבוקשו והצליח ככל הנראה לארגן דברים ללקוחות שלו, שהיה שהוא גם יעץ לרגולטור באותה עת. מכל לקוח גבה עשרות אלפי שקלים, ובמקביל הרוויח כמעט 300 אלף שקלים בחודשיים מפעילותו במערכת הבחירות האחרונה במפלגת הליכוד, אבל על עבודתו עבור ראש הממשלה ורעייתו לא קיבל אפילו שקל. המסקנה הייתה שהוא עשה זאת כתוצאה מקבלת או מתן שירות לבני הזוג נתניהו באופן אישי, ותוגמל מכך מקופת המפלגה. הכספים שהוא לקח מהמפלגה לא הושבו. מעולם לא הושבו ונשארו אצלו. כעת נראה שנתניהו יתחיל לשלם על זה. הסביבה הקרובה של נתניהו, לאורך כל השנים, מהקדנציה הראשונה ועד עכשיו בעצם, לא הצליחה להתגבש לכדי חבר נאמנים, חברים נאמנים שמלווים אותו, והולכים אחריו באש ובמים. ולא שכחנו, יש לנו משבר קואליציוני סביב חוק הגיוס, האולטימטום סביב העברת התקציב. אנחנו אתכם, זאב קם ומיכאל שמש, כתבנו שם בכנסת. מיכאל, אנחנו נתחיל איתך, משום שדווקא מסביבתו של ליברמן, דווקא אומרים, אנחנו בהחלט רואים יותר בחירות כעת כאפשרות ריאלית. כן, נכון מאוד. אז מקורבי ליברמן שמשוחחים איתנו היום אומרים שהוא השתכנע שאין פתרון למשבר הזה, והוא מעריך שאנחנו הולכים לבחירות. הוא אומר את זה לא כי הוא רוצה בחירות, אלא כי הוא באמת חושב שהגענו כאן למבוי סתום. מה גם שראש הממשלה נתניהו השוהה בוושינגטון, נכון לשעה זאת די פסיבי בכל הנוגע למשבר הזה. מי שמנסה היום לנער את נתניהו בנושא הזה הם השרים נפתלי בנט ואילת שקד, שבעצם יוצאים לאיזשהו ציר עוקף נתניהו, מנהלים שיחות ישירות מול דרי גפני כדי להוביל הצעת פשרה, חוק שהוא לא חוק יסוד, יעבור בקריאה טרומית, יאושר ועדת שרים לחקיקה, ואז שהם יסיימו להכין את ההצעה הזאת, נתניהו יצטרך להכריע אם הוא מקבל את זה או לא. זאב קם, כתבנו בכנסת כאן, מה בעצם אומרים במפלגות החרדיות? אז אתמול אנחנו דיווחנו שרוב הח"כים החרדים מוכנים לאותה פשרה שאומרת התחלה של תהליך לגבי חוק הגיוס, למעט אגוז קשה אחד, סגן השר יעקב ליצמן. הערב אנחנו מפרסמים שגם הוא, עם כל ההתעקשות שלו, מוכן היום לוותר על הדרישה שלו של לאשר את חוק הגיוס בשלוש קריאות לפני התקציב. הוא מוכן להסתפק, הוא לא יודע בזה בפומבי, אבל מאחורי הקלעים הוא מוכן להסתפק באישור בקריאה טרומית בלבד. עכשיו השאלה מה יעשו בליכוד, ליברמן, כחלון, לאור ההתפשרות וההתגמשות החרדית. ועוד הערה אחרונה לסיום, גם היום, כמו אתמול וכמו ביום חמישי, שום גישה רשמית בנציגי הליכוד לחרדים לא נערכה היום. לכתבה עכשיו של מיכאל שמש, שמסכמת את כל אירועי חוק הגיוס. אחרי שכל מרכיבי הקואליציה הודיעו פומבית שאין להם רצון ללכת לבחירות, ולמרות שנראה שכולם מחפשים את הסולם לרדת מהעץ, אנחנו לא חושבים שצריכים ללכת לבחירות מוקדמות. אין לנו שום עניין לפרק ממשלה. אני לא רוצה ללכת לבחירות. במקרה כזה, לא נלך לבחירות. בינתיים, המשבר בקואליציה נמשך, וגם האיומים נמשכים. אני לא רואה איך אוכל להמשיך לתפקד כשר אוצר, ולא אוכל לבוא לקשישים ולהגיד להם, כרגע אנחנו אין לנו הסכמה על חוק גיוס, לכם לא תקבלו כסף. והנכים, נגיד להם, לא ניתן לכם את התוספות כי אין לנו הסכמה על חוק גיוס. לא רק שר האוצר ישמיע איומים בנוגע לאישור התקציב, גם שר הביטחון נשמע נחרץ בהתנגדותו לחוק הגיוס. ליברמן התחייב להתנגד לכל הצעת חוק שתוגש. מבחינתנו יוזמות פסולות, לא רלוונטיות, לא מתקבלות על הדעת. אבל אם ההצעה בנוסח מה שראינו בימים האחרונים תבוא לקריאה שנייה ושלישית, לא תהיה לנו ברירה אלא לקום ולהסיק מסקנות. יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט ושרת המשפטים איילת שקד פועלים מאחורי הקלעים לנסות לפתור את המשבר
בלי נתניהו. בנט ושקד האשימו אתמול את ראש הממשלה בכך שהאחריות לשלמות הממשלה מוטלת בידיו, וטענו שהמשבר הוא פייק משבר. לי יש רצון טוב. אני מקווה שגם לשותפים האחרים שלנו. באופוזיציה המשיכו גם היום לתקוף בחריפות את מה שהם מכנים ניסיון הסחיטה של המפלגות החרדיות. הדבר היחיד שמעסיק אותו זה החקירות. איך הוא יעצור את החקירות? ובגלל זה הוא שוב גורר אותנו לבחירות שעולות מיליארדים בכל פעם, ובגלל זה הוא נכנע שוב ושוב לעסקרים החרדים ועוזר להם לרמוס את הציבור החילוני והמסורתי והדתי והחרדי, כולל הציבור שלו. לראשונה מאז סוף השבוע שעבר, ראש הממשלה ניסה אמש לפתור את המשבר. נתניהו שוחח עם ליברמן, יריב לוין ודודי אמסלם, והראה לפחות כלפי חוץ נכונות לסיים את המשבר. נכון לשעה הזאת, אמנם אין התקדמות במגעים, אבל בשלב זה נראה שהבחירות עדיין לא כאן. בעניין הזה אנחנו איתך יואב קרקובסקי, כי יש עוד כמה מדדים, לפחות אחד בולט שמעיד על כך שזה באמת עתיד להיפטר. נכון, בקואליציה כבר נערכים להערכת מושב החורף של הכנסת בעוד שבוע אחד. זה אמור להסתיים בשבוע הבא, יכולים להעריך את זה בעוד שבוע אחד על מנת לנסות להעביר את תקציב המדינה כפי שהתחייב ראש הממשלה באוזני משה כחלון, עוד כאשר עוד לא הוגשו אפילו ההמלצות של המשטרה, אז התחייב נתניהו תקציב תמורת השארת הקואליציה. אז הקואליציה נערכת להערכת להערכת המושב החורף בשבוע אחד נוסף. המגמה היא לפתור את המשבר הזה למרות האמירות האלה של ליברמן, וככל הנראה הפתרון יהיה באמת איזה סוג של העברת חוק. אבל אם את רוצה ללמוד על מזג האוויר אצל נתניהו במישור הפוליטי, שימי לב לסיפור הבא. ביום 50 מזכירות הליכוד אמורה להתכנס, זהו פורום פנימי של תוך הליכוד, לדון בנושא בחירות מוניציפליות. כולם כבר זומנו, כל חברי המזכירות, ולפתע היום קיבלו הודעה שהפגישה שתוכננה ליום ראשון מבוטלת. מדוע? כי ראש הממשלה בנימין נתניהו רוצה להגיע למפגש הזה, להיות נוכח בו. כשמתקרבים לבחירות, כנראה, או שהמתח הפוליטי עולה, נתניהו לא ייתן לאף פורום בליכוד להתכנס בלעדיו. הישיבה של יום חמישי בוטלה, מועד חדש, טרם נקבע. תודה רבה לך, יואב. עניין אחר, פחות מ-100 נשים קיבלו את פרס ישראל מאז הוענק בפעם הראשונה ב-1953, לעומת מאות רבות של גברים. גם השנה נראה שהיחס בין הנשים לגברים בקרב מקבלי הפרס לא הולך להשתנות. ויובל אגסי עכשיו על הסערה שבחלוקת הפרס לגברים בלבד. ערב טוב וברוכים הבאים לטקס הענקת פרסי ישראל. כמו בשנים קודמות, גם בשנת ה-70 למדינה, בטקס קבלת פרס ישראל, לבלוט מיעוטן של נשים זוכות לעומת עמיתיהן הגברים. פרופסור מרדכי סגל, הפרופסור יעקב קטן, הפרופסור עירד מלכי. השנה מדובר במיעוט צורם במיוחד. בין 10 הזוכים שהוכרזו עד כה, נכללת רק אישה אחת. יהודית ברוניצקי גם מהווה דוגמה עבור בנות, דוגמה למנהיגות נשית, עסקית, מאוד מאוד מצליחה, כי הייתה חלוצה בתחום. וגם את הפרס הזה בתחום התעשייה היא חולקת עם גבר. בעלה יהודה ברוניצקי איתו יסדה את חברת האנרגיה אורמת. שאישה מקבלת חצי פרס יחד עם בעלה, זאת אומרת, זאת נסיגה אחורנית שהיא עוול ממש. חזרנו לזוכות פרס ישראל בעבר בניסיון לברר את שורש הבעיה והאם בכלל יש לה פתרון. אני חושבת שמשהו מאוד פגום בדרך שבה יש בחירות לחתני וקלות הפרס. יש פה נשים פורצות דרך, יש נשים שעשו דברים נהדרים, צריך היה לעשות חריש יותר עמוק. מתבוננות בנתונים של 10 השנים האחרונות גם לא ניתן להבחין אפילו במגמת שיפור. בכל אחת מהשנים הללו נע מספר הנשים הזוכות בין 1-3. אני לא הייתי רוצה לראות מצב שאישה מקבלת פרס מכיוון שהיא אישה. רק האיכות, בלי פוליטיקה, בלי שום התערבות. אם לא, זה פשוט מקלקל את הפרס. הייתי שולח מכתב כל שנה לארגוני הנשים ומסב את תשומת ליבן לתחומי הפרס שיהיו באותה שנה, ואמרתי להם, במקום להתלונן אחר כך, הנה הנושאים, תגישו מועמדות. היה קרוב לאפס מה שהם עשו. אז אולי לעשות איזה גוף מיוחד, שכמו שאותי המליצו מויצו, אולי הם ייקחו את זה על עצמם, והם יעשו את העבודה על חקר ההצטיינות של אנשים. לא מגיעים מספיק למתנסים, לוועדי שכונות, לעובדים סוציאליים שימליצו על
חלק מהאנשים שעושים שינויים חברתיים בשדה, ברחוב, לא מכירים אותם, לא רואים אותם ממטר. מצאה ועדת השופטים את הפרופסור שולמית שחר ראויה לפרס ישראל בחקר ההיסטוריה הכללית לשנת תבשין סמך ג'. זה מדהים שכששר התרבות, שר החינוך, סליחה, ראה את הרשימה וראה שאין שם אף אישה, הוא לא ניסה לפנות אל הוועדה ולהגיד למה זה. אני הייתי מצפה מהמדבר בשם מקבלי הפרס שיתייחס לעובדה הזאת. קיבלתי טלפון משר החינוך, היה אז שר יצחק לוי. הוא אמר לי, מה שהוא כן אמר לי, הוא דיבר שאני אתחיל להכין סמלה. כנראה שהכנת סמלות היא לא הדבר הדחוף ביותר שישנה את המצב. כדי שיותר נשים יקבלו את פרס ישראל בשנים הבאות, דרוש שינוי הרבה יותר עמוק. באת בסוף לטקס עם סמלה? לא. אני מתכבדת להזמין את הגברת אסתר רוט שחמורוב אל שולחן הנשיאות לקבל את הפרס. משהו דומה עם טוניקה כזאת שמעל מכנסיים, כי אני כספורטאית, אני כל הזמן הייתי מתחת למה שאני לבושה, תמיד עם מכנסי ספורט, תמיד הייתי נגישה לעשות ספורט. אז נשאר עם הכותרת היחס לנשים, או במילים אחרות, סדרת הכתבות שלנו השבוע, אוי המרגמות. כל מי ששרת ביחידה קרבית בעשורים האחרונים מכיר את השירים השוביניסטיים ששרים חיילים בחדר האוכל, באוהל, באוטובוס, באימונים. רועי שרון מביא עכשיו תיעוד מיוחד של ההוואי הצבאי הסקסיסטי שכלל בעיקר שירים, למשל על הפקידה הפלוגתית, ובודק למה ומתי החלו השירים האלה להיעלם מהנוף לטובת גרסאות מעודכנות יותר, אחרות, מתאימות יותר לעידן מיטו. התחקיר הוא של קרן קוזלוב. את השירים האלה מכיר כל חייל ששירת ביחידה קרבית בשנות ה-90. את הצלילים האלה שמעה כל משקית, כל פקידה פלוגתית, כמעט כל חיילת ששרתה שם. שרו אותם באוהל, בטיולית, לפני מסעות, ובעיקר בחדר האוכל של היחידה, בלילות שבת. איש לא יודע מי חיבר את המילים, אבל פזמוני הלוחמים עברו מדור לדור, מיחידה ליחידה. הם עברו שיפוצים והתאמות, אבל רובם עסקו בציר מרכזי אחד, גוף החיילת, או הקצינה, או החברה בבית. שירים מעטים שרדו עד היום, אבל רובם נכחדו לפני כעשור. עכשיו, למי הוא שר את זה? או מיטל. הוא שר את זה לפקידה, יושבת איתם על השולחן. לא שר את זה לה, הוא שר את זה כי זה... מה זה מצטער שאני לא הדמות שמרקיד זה נורא, כאילו... כי זה הווי. נכון לאז, להיום? לא מאמין שזה יהיה. אחד הלוחמים שישבו שם בחדר האוכל של המסייעת, רק בגדוד אחר של גולני, פוני בדרגון, הוא הקומיקאי נדב אבוקסיס. או המרגמות, או המרגמות, חבר'ה על הכיף, רק חבל שהם זונות. הוא זוכר את הטקסטים, זוכר את המסורת הפלוגתית, וזוכר גם את הפקידה, האם מהשיר. או, זאת מירי הפקידה של המסייעת. וואלה. מדבריה. הייתם שרים לאוי הפקידה? בטח. אשכרה. בטח, מה זאת אומרת? אני לא חושב שהיא אי פעם נפגעה עד היום. היא תבוא למפגשים והיא תשאיר איתנו את השירים. שירים סקסיסטים לחלוטין. והם שרות איתם. ברור. אתה רוצה שנשאר את גלית, חברה שלי? מה היא תגיד עכשיו? אתה רוצה להתקשר אליה? הפקידה פלוגתית שלנו? אין חמות שירים, אין חמות שירים. מה העניינים, גלית? איזה שירים את זוכרת של המסייעת, סקסיסטים כאלה שהיו פעם? את זוכרת שירים? כן. זה הפריע לך? לא, ממש לא. ממש, ממש לא. איך זה יכול להיות? אולי לא הייתה מודעות כמו היום, זה מפריע. נכון, זה שיר. כן, אבל חייבת מה שירים, אני יכולה לשיר את זה אלי, לכל אחד בבידור.
נכון, נכון. השיר הזה חוזר בגרסאות שונות שהולכות ומחריפות גם במהלך כל המופע שלנו. זאת אומרת, גילינו שלכל גדוד ולכל מסייעת ולכל תפקיד נשי יש את השיר שלו. יש שיר למשקיתש, יש שיר למשקית חינוך, יש שיר לפייפייט. מה זה עם המשקית חינוך? המשקית חינוך יש לה עט וטוש, כשהיא מתכופפת רואים לה את... את השירים ששמע עדי דרורי כשהייתה לוחמת בגדוד קרקה לפני 12 שנים, היא הפכה למופע סאטירי. נגיד, לפני חדר אוכל בטירונות, כולם עומדים בחטא כזאת גדולה של כל הפלוגות. ושם היה ממש כל מגוון האוכלוסייה שנמצאת בבח. הרבה פעמים היו קריאות לעברנו, כל מיני אמירות... כולם בקרקל כוסיות חוץ מהבנות, לסביות, בוטשות, רולות, כל מיני דברים כאלה גם, כאילו זה אלבון גדול. השירים על הגוף של הפקידה או החברה לא נולדו באוהל המסייע. הלהקות הצבאיות ביצעו את הטקסטים האלה עוד הרבה לפני כן, ועל הבמות הכי מרכזיות בארץ. וכששולחים אנו ידיים אל אחוריים חביבים. השירים הסקסיסטים היו המסרים, גם דינה ברזילאי, אם תחשוב על זה. דינה ברזילאי. בעצם שיר מקסים, כולנו שרים אותו המון המון שנים, אבל בעצם מה הוא עושה? הוא מסתכל על הגוף הנשי ובוחן אותו באלף עיניים בוחנות וסקסיסטיות. והדופק שלה מ-780, והיקף החזה הוא 93. היום אנחנו פתאום מסתכלים על הטקסטים של הלהקות הצבאיות שכתבו מיטב הכותבים, ואנחנו שואלים את עצמנו איך זה ייתכן, איך זה יכול להיות. אני חושבת שחייל שישיר היום אנסנו עוד אחת קצינה ירגיש שזה מוזר או שזה לא בסדר, שבאיזשהו מקום הפוליטיקלי קורקט אולי או המודעות לדברים כן מצליחה לשנות גם את זה. אי שם, בתחילת שנות האלפיים, החל המאבק נגד פזמוני הפקידות והמשקיות. אם ביום מן הימים אפושת מלך הקצינים, את האיזקות רבה אלוף שליט החיילים. יום ראשון הגיע, המצד הקן כבר כאן, יש לי זה המלביש וזה נראה לי. אוף עזרת, תוך את השמיים. חיילות התלוננו, קצינים התערבו, ובתהליך שנמשך עד היום, פס הקול שבקע מחדר האוכל של המסייעת הפך פחות בוטה, לפחות כלפי נשים. הוא לא נעלם, אבל עבר היכוך. בשנות ה-2000 הצבא מכיר בקיומה של תופעה שנקראת הטרדה מינית. ובהדרגה הוא מתחיל גם להבין שהטרדה מינית היא לא רק תוצאה של התנהגות אינדיבידואלית, אלא גם תוצאה של אקלים מטריד. ואקלים מטריד בהחלט נקשר לצורות שונות של ביטוי, בין אם זה להתבטאויות של חיילים, בין אם אלו תמונות שהם תולים, בין אם אלו גם השירים שהם שרים. בגלל שבאמת בקרקל יש נשים, והרבה נשים, והם איתך בדברים, אז פחות היו את השירים האלה. מה את אומרת לי, שדווקא בגדודים המעורבים, השירים פחות סקסיסטיים כלפי החיילות? כן. ככל שהצבא מפתח בעניין הזה מודעות, וככל שכבוד האישה, הופך לאחד הערכים שהצבא בהחלט מאמץ אותם. אנחנו רואים יותר ויותר ניסיונות לטפל בלשון הלא נקייה הזאת, כפי שהיא באה לידי ביטוי בכל מיני טקסטים צבאיים. המאבק נגד השירים הבוטים מתנהל ברמה היחידתית, לא דרך פקודות מטכ"ל. בשנת 2007 שלח סמגד בצנחנים לוחמים ותיקים לכלא
לאחר שהתעקשו לבצע בחדר האוכל את אותם השירים. תסביר לי מה זה עושים. עושים זה שיש נגיד סוף ארוחה, בדרך כלל זה קורה בשישי, שאחרי שכולם יושבים ביחד וזה, זה כל הגדוד עצמו, ו... פשוט מתחילים לתופף על השולחנות כמו משוגעי. מסכית של החמץ! פותקת שמן, מים! שהיא עושה את זה! רואי, את השדיים! היו דתיים בפלוגה? היו. הרבה? בייניסים גם. והם, זה לא הפריע להם השירים האלה? בטח שזה הפריע. היה לי גם קצין בייניסי. זה הפריע לו בכלל, חד משמעית, אז הוא... מה הוא אמר? אמר שהוא לא רוצה את הדברים האלה בפלוגה שלו, הוא לא רוצה גסויות, הוא לא רוצה להתעסק בשטויות האלה, את בשטויות האלה תעסקו בזה בבית. יום ראשון הגיע, אמן צדיקים כבר כאן, יש מבצע מלביש וזה נראה לי מסוכן. לא רק שילוב אנשים ביחידות השדה השפיע על זמר הפלוגות, בעשורים האחרונים חל עוד שינוי חברתי ביחידות הלוחמות. מדברים הרבה מאוד על אלמנט ההדתה ותהליכי הדתה, אבל צריך לזכור שאחד מההיבטים החיוביים שלה הוא דווקא כך שהלשון הצבאית הבוטה והסקסיסטית נעשית הרבה יותר מעודנת, משום שהאוזן הדתית מתקשה לקבל את הפיכתן של נשים לאובייקט מיני גלוי שבא לידי ביטוי בהווי הצבאי. זה משהו, זה כמו, עכשיו מדברים 40 שנה לאסקימו לימון, אז אומרים, אולי הסרטים הם סקסיסטים, אבל הם מדברים על תקופה. כי אוי הפקידה, זה שיר נוראי, כשאתה חושב על הוויים. כן. בוא נאמר ככה, אתה אומר שהוא לא נוראי, אתה חושב רגע, הבת שלי. בדיוק. זהו. אז אני אומר, אחד שיש שיר, לא תשאיר את זה. לא, לא, לא יודע, לא יודע מה נגיד לך. יש שירים שנחדו, יש שירים ששרים רק באוהל כשהקצין לא רואה ולא שומע, יש שירים שכותבים מחדש והם נשמעים קצת אחרת, ויש שירים שתמיד היו פה, הם שרדו לאורך כל הדורות, וככל הנראה הם לא הולכים לשום מקום. מחר בפרק השני של אוי המרגמות. אנחנו כותבים שירים בעצם שהם קצת יותר, שהמסר שלהם, החוויות האישיות. יום ראשון הגיע, בין אם זה השביזות של יום ראשון, ושאלות שיש לנו לרמטכ"ל. היום אתה לא תשאיר על כל אלה, כאילו בפייסבוק, בלייב, ככה שיהיה לך או באיזה קבוצה, ככה זה בוטה מדי. הנה נעלי חיר, נעליים, משהו שכולם לובשים, גם בנה, גם בנה. הוא קנה אותן מזול, הן היו מאות בחול, הן עברו מסקום תקבר פעמיים. מחר כתבה השנייה בסדרה, עכשיו אנחנו חוזרים אליכם, אמיר בר שלום, רועי ינובסקי, להב 433, ואני רוצה התייחסות שלכם אם אפשר למה שדיבר עליו רום ליאור קודם, העובדה שחפץ טוען כי נדרש לעשות דברים, הוא היה ער להתערבות של בני משפחת נתניהו בהחלטות ביטחוניות, על מה הוא מתכוון? כן, תראה, במהלך היממה הזו רואי, וצריך לומר, ניר חפץ מדבר עם המקורבים שלו ומסביר מה הביא אותו לחתום בסופו של דבר על הסכם עד המדינה. ואתה מפרסם בצהריים אמירה מאוד מעניינת של ניר חפץ למקורביו, שהוא אומר, עשיתי את זה למען מדינת ישראל. נכון, ובהתחלה זה התקבל באיזשהו גיחוך מסוים. מה פתאום חפץ אחרי שנים שהוא עובד אצל משפחת נתניהו, מקורב אליהם מאוד, מדברר אותם, מייצג את הגישה של נתניהו, פתאום הוא אומר, נתניהו הוא זה שמזיק למדינה, עכשיו אני עושה משהו למען המדינה, אני לא מוכן להשקם על הגדר בשבילו, בשביל המדינה. זה הניסוח, למען מדינת ישראל. וכשהוא אומר את זה, באמת, הכוונה היא למה שהוא לפחות טוען בפני מקורביו, להתערבות הזאת, גם בנושאים ביטחוניים,
של בני משפחתו בניגוד לעמדת גורמי ביטחון, וזו הכוונה של אותה אמירה, אני עושה את זה למען המדינה. זה גם הסיבה לטענתו שהוא בחודש אוקטובר מחליט לעזוב את בני המשפחה. גאולה, כן, איך שהוא לא שמענו את זה בזמן אמת. תודה רבה לכם. משם שוב מעבר חד מטבע הדברים במהדורה הזו, הפעם אל חגיגת האוסקר. הלילה עם שנה שעברה באוסקר ניסו לעשות צדק עם האוכלוסייה השחורה, עם הזוכים השחורים. השנה זו הייתה במה של עוצמה נשית, ושני נחשוני עכשיו מביאה לנו את התמונות והקולות. Live from the Dolby Theater from Hollywood and Highland, it's the Oscars. קמפיין מיטו ויוזמת טיימס אפ לא השאירו לטקס האוסקר ברירות. המפיקים והמארגנים עשו הכל בשביל שהטקס הזה יהיה פמיניסטי, עד כמה שהוליווד מסוגלת. Oscar is still number one, no question about it. Keeps his hands where you can see them. Never says a rude word. And most importantly, no penis at all. It is the director whose indelible touch is reflected on every frame. These four men and Greta Gerwig created their own masterpieces this year. לפרוטוקול נציין שהסרט הזוכה בקטגוריית הסרט הטוב ביותר הוא צורת המים של הבמאי גיירמו דל טורו. And the Oscar goes to Guillermo del Toro. I am an immigrant, like Alfonso and Alejandro, my compadres, like Gael, like Salma, and like many, many of you. I think that the greatest thing our art does and our industry does is to erase the lines in the sand. We should continue doing that. מי שגנבו את ההצגה היו השחקניות מאיה רודולף וטיפני הדש, שאחרי הופעתן רבים יצאו ברשתות החברתיות בקריאה ללהק אותן להנחיית הטקס בשנה הבאה. When we came out together, we know some of you were thinking, are the Oscars too black now? But we just want to say, don't worry. There are so many more white people to come to. אבל דל טורו, רודולף והדי שייכים למחאה של השנה שעברה, שקראה לגיוון אתני בטקס, והשנה כאמור להוליווד יש מקום רק למחאה אחת. הנאום שיזכר מהערב הנוצץ הזה היה נאומה של השחקנית פרנסס מקדורמנד, שסרטה שלושה שלטים מחוץ לאבינג מיזורי, היה מועמד גם הוא בקטגוריית הסרט הטוב ביותר. If I may be so honored to have all the female nominees in every category stand with me in this room tonight. The filmmakers, the producers, the directors, the writers, the cinematographer, the composers, the songwriters, the designers. We all have stories to tell and projects we need financed. Don't talk to us about it at the parties tonight. Invite us into your office in a couple days, or you can come to ours, whichever suits you best, and we'll tell you all about them. וגם מובילות קמפיין מיטו, הקורבנות של הרווי ויינסטין, קיבלו את הזמן שלהן באור זרקורים. The changes we are witnessing are being driven by the powerful sound of new voices, of different voices, of our voices. ואפילו לזווית הישראלית, השחקנית גל גדות שהגישה פרס, הייתה נגיעה בהיבט הפמיניסטי של הטקס. אחרי הכל, זו הייתה השנה של וונדר וומן. Obviously, some of us need a lot less help than others. Oh, this is 4 hours in a chair, plus prosthetics. Uh-huh. Hollywood חגגה לילה פמיניזם. I'm loud and I'm vulgar. There's always going to be a part of me that's sloppy and dirty, but I like that. I'm good at my work. Well, I'm as good as I am. That's how good I am. Oh, you betcha, yeah. עכשיו נשאר רק ליישם את כל העקרונות שקודמו בטקס הזה, להפיק יותר יצירות של נשים ועל נשים, ואולי בטקס הבא כבר נהיה עסוקים במחאה אחרת. וטקס האוסקר ארוך ומתורגם ישודר מחר ב9:30 ב-YES 1 וב-YES VOD. איטליה, התפתחות דרמטית בפרשת מותו של שחקן הכדורגל האיטלקי דוידה אסטוריה. המשטרה האיטלקית בודקת חשד שהוא נרצח ולא מת בגלל דום לב, כפי שסברו בתחילה, והנה הדיווח של עופר חלפון על כך. הרבה שאלות נשארו פתוחות גם היום על נסיבות מותו המסתורי של שחקן הכדורגל האיטלקי, קפטן קבוצת פיורנטינה, דוידה אסטורי. He was a fantastic guy. He was a great player, but especially a fantastic guy. אחרי שבתחילה חשבו כי מת מוות טבעי בשנתו, היום אומר אנטוניו די ניקולו, התובע הכללי של העיר אודינה, בשעה השחקן עם קבוצתו, כי נפתחו הליכים לבדיקה האם מדובר כאן ברצח. זה דפי של הסרקווה. הטרגדיה אימנסה.
Non so neanche non so neanche come esprimerla una cosa così. Pensare alla compagna, alla figlia, ai genitori. התובע הכללי של אודינה אמר כי כרגע אין חשודים, הגופה תישלח לנתיחה משפטית כדי לבחון את כל הכיוונים, צריכים לברר היטב אם מדובר בטרגדיה או בדבר שתוכנן מראש, עדיין אין מי שיכול לענות לנו על השאלות, אומר התובע, התהליך המשפטי יאפשר לנו להתחיל חקירה בנושא. הסטורי נחשב שחקן בריא, מעולם לא סבל פציעות חמורות. אתמול בבוקר הוא לא הגיע לארוחת הבוקר במלון שבו התארחה הקבוצה. כאשר פתחו את דלת חדרו, מצאו אותו ללא רוח חיים במיטתו. מותו של הסטורי, בן 31, שהיה הסמל של הקבוצה מפירנצה, היקה בהלם את איטליה בכלל ואת עולם הכדורגל בפרט. רינוארה לונדי, פנצת. פרו פרולמה, נסו, זה דיני, ודי כקוזה, מי דשבה דירטורי. Sarebbe dovuto venire posticipato lunedì rinnovo. La sua gioia di finire la carriera qui a Firenze. נשיא המועדון הודיע כי בעקבות מותו ייחתם איתו חוזה ייחודי ללא הגבלת זמן, חוזה שיבטיח את הפרנסה של אשתו וביתו התינוקת שנולדה רק לפני 3 חודשים. באמת תעלומה. המצוקה הכלכלית בעזה מחריפה וחמאס נוקט אלימות כדי להשתיק את קולות המחאה. אקדמאים מובטלים ברצועה הופתעו כששוטרי חמאס התקרבו אליהם והחלו לראות באוויר ולהדוף אותם בכוח רק כדי לפזר אותם ולהשתיק את קולם. גל ברגר, ראש תחום הפלסטיני, מדווח. مظاهره של מיה قدام النفوذ المصري نادينا انطالب علينا هاي الاطفال ادرسل لكل مسؤول بغزه بدنا اياه يتحكم زي ما انت بتحكمني انا كمواطن كادر بدك تحكم لفق علينا نار. 2018 שוטרי חמאס עדיין ברחובות מורידים את הראש לכל מי שמבקש לזעוק את זעקתו על המצב הכלכלי המדרדר. זו לא הפעם הראשונה שזה קורה, הפעם אלה הסטודנטים והאקדמאים שלא מוצאים עבודה ברצועה, כמו מגזרים רבים אחרים, וחמאס ניצב למולם עם אפס סבלנות. אסמע מני יא מסעול! אסמע מני יא מסעול! עגי מנק בדעתול! עגי מנק בדעתול! יא וזרת עפות תגייף! יא וזרת עפות תגייף! מש לגיל עגי רגיף! מש לגיל עגי רגיף! انا صار عمري 36 سنه مين يوظفني هالبيت انا عندي 3 اولاد وزوجتي بكالوريوس تمريض وانا بكالوريوس اعلام وهينا قاعدين מאז תחילת השבוע שוהה בעזה משלחת מהמודיעין המצרי מנסה לצמצם את הפערים בין פתח לחמאס כדי לייצר פתרונות למצוקות האמיתיות של האוכלוסייה בעזה שכבר לא יודעת למי לפנות. نحن الخريجين نحن الجوع نحن الفقراء احنا لنا 11 سنه منطالب بالحقوق تاعت الخريجين ومحدش شايل ولا فتح ولا حماس جينا هنا عقبال الوفود المصريه نحتاج ونعتصم عشان نطلب حقوقنا. מצרים בינתיים מנסה להברר מעט את עזה, מזרימה לשם דלקים וסחורות במסורה. הממשלה הפלסטינית של אבו מאזן כבר הודיעה כי תהיה מוכנה לשלם מסכורות ל-20,000 פקידים של חמאס, אם חמאס יאפשר לה לגבות מיסים ברצועה. חמאס רוצה ההפך, קודם מסכורות לאנשה ורק אחר כך יעביר את מנגנון הגבייה. השמועות מספרות שמנהיג חמאס בעזה יחיא סינואר מתוסכל מן המבוי הסתום ומאי ההתקדמות בפיוס, ולכן נעלם מאור הזרקורים בשבועות האחרונים. בית המשפט האריך היום ב10 ימים את מעצרו של הנהג הדורס מעכו. במשטרה ממשיכים לטעון שהרקע למעשה לאומני, אבל בסביבתו של הנהג אומרים שלא מדובר במחבל. כתבנו ניצן גלוסמן עם הפרטים. גם בחלוף יממה, כוחות הביטחון עדיין חלוקים באשר לנסיבותיו של אירוע הדריסה אתמול בעכו. בית משפט השלום בחיפה האריך הבוקר את מעצרו של הנהג הפוגע ב10 ימים, כשהוא עדיין מאושפז בבית חולים. המשטרה טוענת גם היום כי מדובר בפיגוע, השבק מצידו לא הכריז על כך באופן רשמי. זה אירוע שהתחיל כאירוע פלילי, והסתיים כאירוע פלילי, תוך כדי ביצוע עבירה של תאונת דרכים. בני משפחתו של הנהג שהתכנסו הבוקר בבית המשפחה בשפרעם, סירבו לדבר עם התקשורת, שלא למצלמות הם התעקשו שלא ייתכן כי מדובר בפיגוע.
כמשפחה המוכרת במדינה, קודם כל נפגעו אישית מהגביעות של משטרת ישראל המהירה שמדובר באירוע הרקע הביטחוני, כי המשפחה הזו היא משפחה שהיא משרתת, שירתה ממשיכה לשרת את המדינה. בשפרעם ניסו היום בעיקר לשדר עסקים כרגיל, גם כאן משוכנעים שהכרזות המשטרה היו פזיזות מדי. ואני חושב שכולנו צריכים להירגע, להמתין בסבלנות, לתת גם למשטרה לסיים, גם אם זה היה חיילים או שוטרי משמר הגבול, בלי קשר היו צריכים לחכות ולא להימהר ולהסיק מסקנות. שמו של הנהג הדורס נותר היום אסור בפרסום, וכן פרטי החקירה. השב"כ והמשטרה אספו ביממה החולפת חומרי חקירה בביתו של החשוד בדריסה. חקירתו תתחדש כאשר מצבו הרפואי יאפשר זאת. ועכשיו לך איציק זוארץ, כתבנו בדרום, ואתה מספר לנו על יוזמת ענק בהשקעה של מאות מיליוני דולרים שתביא לראשונה להקמת פארק וסגנון דיסני וורד לישראל, וזה יקרה בדימונה, נשמע טוב. נכון, גאולה, שמענו כבר כמה פעמים על יוזמות להקמת הדיסני וורד הישראלי, ועכשיו עושה רושם שהדברים מתקדמים בכיוון הנכון, והמגה פארק הזה צפוי לקום בדימונה, בהשקעת ענק של כ-400 מיליון דולר. כמה פגישות עם היזמים כבר התקיימו בישראל. בשלב הראשון מתובר בסדר גול של 1,000 דונמים, שהתחילו למעשה מהכניסה לעיר דימונה ועד ממשית דרומית לעיר. זה הולך להיות פארק חינוכי וערכי, כך אומרים לנו היזמים. יוקמו שם גם בתי מלון, וצריך לומר שהפארק הזה ייראה כמו המג'יק קינגדום של דיסני באורלנדו, ארצות הברית. אותה חברה שתכננה את הפארק הזה בארצות הברית, למעשה תתכנן גם את הפארק הישראלי ותקים אותו. כבר בשבועות הקרובים יתקבלו האישורים ויחל תכנון הפארק, שצפוי להביא בשורה ענקית לנגב. תודה רבה לך, איציק, על הדברים. ועכשיו שוב חוזרים אליכם, אמיר בר שלום ורועי ינובסקי, סמוך למשרדי יחידת להב 433. עדכון שלכם. כן, ואי אפשר לומר שזה לא מעבר חד מדיסני וורד למשרדי 433. רואי, בוא נדבר רק רגע צופי עתיד קדימה, השבוע הקרוב. ניר חפץ כרגע במעצר בית, אבל הוא מתחיל לתת את העדות במשטרה, וזה הולך לקרות איך ואיפה? קודם כל, במתקן, יש צו איסור פרסום על המקום שבו הוא נותן את העדות. זה הולך לקחת כמה שבועות, זו תהיה עדות מפורטת. הוא יצטרך להביא את הראיות שהוא מבטיח להביא, הקלטות, מסרונים, חומרים אפלילים, גם בתיק 1000, גם בתיק 2000, גם בתיק 4000, כמו שציינו בתחילת המהדורה, גם נגד נתניהו, גם נגד נוני מוזס, הרבה מאוד חומר שהוא מוסר למשטרה, וגם על הדינמיקה בתוך משפחת נתניהו, על ההשפעה של שרה ויאיר, גם על, כמו שדיווחנו קודם לכן, על קבלת החלטות באירועים ביטחוניים, הרבה מאוד חומר שהוא צריך לתת לו גם ראיות פורנזיות כדי להוכיח אותו, כי בסופו של דבר טענת ההגנה של נתניהו צפויה להיות גם בעניין של חפץ, גם בעניין של פילבר, וכבר שמענו דברים כאלה מסביבתו. מדובר כאן באנשים שקיבלו טובות הנאה אדירות, מוותרים להם על ענישה באופן טוטלי, ולכן הם צריכים להביא ראיות ממשיות שמוכיחות את זה, אחרת יגידו הסנגורים, מדובר כאן בשקרנים. אני אשאל אותך שאלה ותענה לי כמובן בגבול צו איסור הפרסום. המשטרה רוצה לבודד את ניר חפץ, כי הוא הולך למעשה להעיד, ובוא נאמר את זה, נגד שני אנשים חזקים מאוד, ראש הממשלה והמול החזק במדינה, ולכן היא רוצה אותו במקום מרוחק, מבודד, נטול לחצים, נטול חשיפה. נכון, זה קורה גם, זה קרה גם עם שלמה פילבר, שגם כן מסר עדויות מאוד רגישות, זה קרה גם עם מיקי גנור, עד המדינה בפרשת הצוללות, שמסר גם כן חומרים רגישים נגד אנשים חזקים מאוד, רוצים לבודד אותם לא רק מלחצים או משיבוש כזה או אחר, אלא בכלל מכל דבר שיכול לשבש את עדותם, לגרום להם לשנות משהו בעדות מהראשי פרקים שהם מסרו. ואחר כך ראש הממשלה, אני מזכיר, חוזר ביום שישי מוושינגטון. מיד אחר כך כבר המשטרה ורשות לגנוי רוטר שיבקשו חקירה נוספת שלו, ולפי מה שאנחנו, כן, ולפי מה שאנחנו רואים כעת, יהיו עוד כמה וכמה חקירות שבהם הוא יצטרך להתעמת עם הדברים. רועי, תודה. גאולה, אנחנו מחזרים עליה את השידור, וכמו שהבנת, כנראה שנחזור לכאן גם בשבוע הבא עם מצעד נחקרים נוסף. או עם עדי מדינה נוספים. תודה רבה לך, אמיר. אז נכון לדקות אלה, אנחנו מדברים על שלושה עדי מדינה, על ארי הרו, שלמה פילבר וניר חפץ בחקירות ראש הממשלה. תמר אלבוג, את מביאה עכשיו תמונת מצב עדי מדינה. כן, גאולה.
ממש לא מזמן חבר הכנסת אמסלם אמר שלא היה נותן לביתו להתחתן עם עד מדינה. אז ככל שהזמן חולף נראה שרשימת החתנים הפוטנציאליים מצמצמת. עוד לפני ניר חפץ בתיקי ראש הממשלה כבר יש שני עדי מדינה. ארי הרו, לשעבר ראש הלשכה וראש הסגל של נתניהו. הוא מעיד בעיקר בתיק 1000, תיק טובות ההנאה, ותיק 2000, השיחות עם המוציא לאור של ידיעות אחרונות. הרו הוא זה שהקליט בהנחיית ראש הממשלה את השיחות האלה. בתיקים האלה הוא עד מדינה, אבל יכול למסור מידע גם בתיקים אחרים. בתיק 4000, תיק בזק, סיים ממש לפני כמה ימים למסור את עדותו שלמה פילבר, לשעבר מנכ״ל משרד התקשורת וכן מקורב לנתניהו. גם במקרה שלו, הוא אמור להעיד על הכל, לא רק על התיק שבו הוא חשוד, אלא כל מידע שיכול להיות רלוונטי לתיקים אחרים. העד הבא, בתיק הצוללות, שם ראש הממשלה לא חשוד אלא צפוי להעיד. מיקי גנור, בניגוד לפילבר והרו, לא היה עובד מדינה, אלא נציג תאגיד טיסנקרופ בישראל, התאגיד שמכר את הצוללות. הוא מעיד נגד החשודים בעניין, כולל מקורבי נתניהו. ופה קשר מעניין, עורך הדין שסגר לגנור את הסדר עד המדינה, ומי שניהל את המגעים, לניר חפץ. חפץ יותר מכולם מקורב לא רק לראש הממשלה, אלא לזוג נתניהו. וגם זה נלקח בחשבון מבחינת מערכת אכיפת החוק. אלייך גאולה. תודה רבה, תמר. שוב לטקס האוסקר, לא לטקס עצמו, אבל לזוכה מפתיע אחד שהתרגלנו לראות אותו מצטיין בתחום אחר לגמרי. קובי בריינט, שלדעת רבים הוא אחד משני הכדורסלנים הגדולים בהיסטוריה, והוא כתב את פרס הסרט, סרט האנימציה הקצר הטוב ביותר, והכניס לארון הגביעים הדי עמוס שלו גם את הפרס החשוב ביותר של תעשיית הקולנוע. ואיתמר מאירי עכשיו על האיש שממשיך לשאוף למצוינות גם במגרשים שזרים לו על פניו. Dear basketball, Glenn Key and Kobe! אפילו לוק סקייווקר בכבודו ובעצמו לא הצליח לשמור על איפוק טקסי מינימלי. בכל זאת, לא בכל יום זוכה כדורסלן בסדר גודל כזה, בפרס היוקרתי ביותר, דווקא של עולם הקולנוע. Well, I mean, as basketball players, we're really supposed to shut up and dribble, but I'm glad we do a little bit more than that. Thank you, Academy, for this amazing honor. בימיו האחרונים כשחקן כדורסל עברו לבריינט לא מעט מחשבות בראשו. אחת מהן הייתה לקחת את מכתב הפרישה שפרסם באתר האינטרנט Players Tribune ולהפוך אותו לסרט אנימציה קצר בשם Dear Basketball. From the moment I started rolling my dad's tube socks, and shooting imaginary game-winning shots in the Great Western Forum, I knew one thing was real. I fell in love with you. הסרט באורך 5 דקות צויר בעיפרון אחד בלבד, ומסכם וממחיש היטב את שוקתו של קובי למשחק, ועד כמה היה קשה לו להיפרד. My heart can take the pounding. My mind can handle the grind. But my body knows it's time to say goodbye. I feel better than winning a championship, to be honest with you. When I started writing, and they would ask me, what are you going to do when you retire? And I'd say, well, I want to be a writer. I want to be a storyteller. And I got a lot of, yeah, that's cute. That's cute. You'll be depressed when your career is over and you'll come back to play, you know. החברים מהמגרש מיירו לשבח את בריינט לאחר הזכייה, גם מי שעשו לו קצת צרות במהלך הקריירה, והיו מי שביקרו את עצם מועמדותו, והזכירו את אותה חדרנית שהתלוננה כי הכוכב אנס אותה בשנת 2003, תיק שהסתיים בעסקת טיעון. העובדה שמדובר במתלוננת אחת כנראה העניקה לבריינט חנינה מהחבל של קמפיין מיטו. And the Lakers close out Kobe Bryant's career with a win and one of the great farewell performances in any sport. הפרישה של קובי לפני כשנתיים הייתה המסוכרת והמדוברת ביותר מאז מייקל ג'ורדן. 20 שנה הוא היה שם, נתן כל מה שיש, 5 אליפויות, אין ספור תארים אישיים, ניפץ שיאים, והתקבל למועדון מצומצם מאוד, שחקנים שאפשר להשוות לג'ורדן. ג'ורדן ואחרים עשו גם הם את הניסיון המתבקש על המסך הגדול, מי הצליח מי פחות. ייתכן שהסצנה הזאת תרמה להחלטה של בריינט לבחור בקריירה של תסריטאי ומפיק, אבל למשפוט לפי הפרסומות ששלשלו לא מעט מזומנים לחשבון הבנק שלו, אפשר בהחלט לדבר גם על קריירת משחק. Black Mamba doesn't end. Heroes come and go, but legends are forever. ו...
ובמעבר חד אליך, נתן גוטמן בוושינגטון. פגישת טראמפ נתניהו נמשכת כבר כמעט שעתיים, עדיין לא יצאו כותרות ממנה, אבל ראש הממשלה הבטיח, בתשובה לשאלה של גילי כהן, כתבתנו המדינית, שיותר מאוחר הבטיח או רמז שיגיב על מה שקורה כאן בארץ, העובדה שניר חפץ הפך לעד מדינה נגדו, ואולי נתן גם מתייחס לדברים שמתפרסמים עכשיו, הטענה של ניר חפץ שבני משפחתו השפיעו בהחלטות ביטחוניות. בהחלט אנחנו ננסה לשמוע את התגובה של ראש הממשלה לדברים האלה אחרי הפגישה, כפי שציינת, הוא לא רצה לדבר על כך לפני כן, ובשעתיים האלה שהוא נמצא עם הנשיא טראמפ, עכשיו ככל הידוע בארוחת צהריים בפורום קצת נרחב יותר, בשיחה הזאת הם מנסים להתמקד בנושאים אחרים, כפי ששמענו בפתח הפגישה, מבחינתו של ראש הממשלה נתניהו, העניין המרכזי זה איראן, הוא רוצה להבהיר לטראמפ כמה חמור העניין האיראני מבחינתו, ורוצה לראות את ארצות הברית תורמת בעניין הזה ולוחצת על האירופים כדי לשנות את הסכם הגרעין. בנושא הישראלי-פלסטיני, דונלד טראמפ נשמע קצת ספקן, איך לומר, הוא אומר, צריך שהפלסטינים ישבו לשולחן הדיונים, אם הם לא יבואו לשולחן הדיונים, לא יהיה מסע ומתן ולא יהיה שלום בין הצדדים. ובעניין ירושלים, הוא מתגאה בהעברת השגרירות לירושלים, האם הוא יבוא לטקס החנוכה? אולי, אומר הנשיא טראמפ, לא מתחייב לבוא שוב לישראל בחודש מאי. מבחינת שני המנהיגים, זאת הייתה הזדמנות לשבח זה את רעהו. טראמפ שיבח את ראש הממשלה נתניהו על ידידותו ארוכת השנים איתו ועל התמיכה. נתניהו מצדו כמובן הודה לנשיא טראמפ על העברת השגרירות לירושלים ועל תמיכתו בישראל. אבל ברקע הדברים כמובן כל הזמן החדשות המגיעות מישראל, המידע על ההתפתחויות בחקירתו של ראש הממשלה נתניהו. כתבתנו גילי כהן ניסתה לשאול את נתניהו בנושא הזה, הנה מה שהוא אמר. Prime Minister Netanyahu, would you like to comment about the latest news from Israel? Thanks everyone. Thank you all. כך ראש הממשלה בתשובה לגילי כהן, ועכשיו כרגיל אצלנו הדברים הטובים באים בסוף. שלום שרון. אפילו שימשי בוושינגטון, האם שמת לב? כן, אבל אני רוצה להגיד לך שאצלנו שימשי, ובמקרה הזה זה לא ממש טוב, כי שני שקעים שרביים עתידים לעבור אותנו בשבוע הקרוב. שקע שרבי זה בדרך כלל גם גורם לאובך ולכלוכים, וזה בדרך כלל מתרחש לפני פסח, שרוצים להתחיל לנקות, סוף החודש אנחנו חוגגים את ליל הסדר. אז הנה, כבר השניים הראשונים נמצאים פה. הראשון עובר אותנו כבר מחר, אבל לפני שנראה את זה, תראי מה היה למי שטייל היום על חוף הים בבית ינה, עם מדוזות ענקיות, הם בקוטר של כ-80 סנטימטרים, הן פשוט אדירות. עכשיו, מי שנבהל וראה את זה, התחלנו לברר, האם מדובר בנחילים שהגיעו? לא, זה עדיין לא נחילים, זה לא זה. זה שרידים מהנחילים של השנה שעברה, נשארו כמה בודדות, הם נסחפו לחוף, אז אם את ממש מתגעגעת לאיך הם נראות, את יכולה ללכת לחוף. אוקיי. בית ינאי, טוב, חסות, ונחזור אלינו מיד. התחזית משודרת בחסות. התחזית לא בערך, לא דומה, לא מזכיר ולא כמו. פשוט ירוק. דשא סינתטי זה פשוט ירוק. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים. ענבים אדומים? אהבתי. אז שני שקעים שרביים לפנינו, זה אומר שלפני שהשקע מגיע אנחנו מדברים על עלייה בטמפרטורות, ואז כשהוא עובר והוא נשבר, הרוחות מתחזקות ונכנס ככה אובך והרבה מאוד לכלוך, אז הלכלוך יגיע לפנות בוקר. הנה הטמפרטורות הלילה, 15 עד 17 מעלות בערים, 16 לאורך מישור חוף, 17 מעלות באילת. הרוחות מחר יתחזקו במהלך היום, כבר משעות הבוקר יהיה אוויך, לאחר מכן יהיה אוויך אף יותר. רוחות דרומיות מערביות מנשבות עד 30-35 קילומטרים בשעה. באילת לכן הים יהיה גבוה יותר, והנה כבר הטמפרטורות שחזויות לנו מחר בשעות הבוקר חם יותר. משעות אחר הצהריים ייכנס אוויר לח יותר, ואז גם נרגיש ירידה בטמפרטורות. 20 עד 22 מעלות בהרים, 24 לאורך מישור חוף, 29 מעלות באילת. השינוי יורגש כבר בשעות הבוקר המאוחרות יותר, כך שהשעות החמות תהיינה רק בשעות הבוקר. הנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. מחר 22 מעלות בירושלים, רביעי עלייה בטמפרטורות לקראת השקע הנוסף שמגיע אלינו ביום חמישי, שבבוקר יהיה חם, ושוב שבירה בשעות אחר הצהריים. שישי שבת כבר ירידה ניכרת בטמפרטורות, וחוזרים לטמפרטורות ממוצעות. תודה רבה שרון. תודה. התחזית משודרת בחסות. התחזית לא בערך, לא דומה, לא מזכיר ולא כמו. פשוט ירוק. דשא סינתטי זה פשוט ירוק. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים. ענבים ירוקים? אהבתי. סיימנו מערכת כאן חדשות, ממשיכה להתקן כל הזמן כאן בטלוויזיה, ברדיו, ברשת ב' ובדיגיטל. חפשו כאן חדשות בפייסבוק ובטוויטר או באפליקציה, יישומון של כאן. ב10:30 תהיה כאן רינת ספיבק עם חדשות הלילה ועדכונים מפגישת נתניהו טראמפ. ועכשיו על המשמר עם לינוי בר גפן, דוקטור גוגל, להתראות מחר.